הטוויטר של הרב לייטמן. חוק הערבות, היחס שלי לחיבור, הם שקובעים את כל ההתקדמות שלי, ועד כמה שהדרך שלי תהיה נכונה וישרה, בלי פיתולים ונפילות. הירידה נמשכת שנייה אחת בלבד, ואנחנו מיד עושים צעד קדימה. אני נופל ומתעורר במהירות עצומה. במידה שאני מרגיש שחסרה ערבות מצידי, ואני משקיע מאמצים להשיג אותה, מתפלל, נכלל בקבוצה, אז במידה הזו אני מתקדם ומעלה את עצמי מדרך הייסורים לדרך האור. ערבות זהו החוק של כל הבריאה, והחוק הפרטי של כל אדם. אם אנחנו מתאימים לחוק הזה, אז איננו טועים, ואנו מתקדמים בקו הישר הקצר ביותר למטרת הבריאה. אם אני מפסיק לבדוק את עצמי ביחס לערבות, אז אני מיד נופל, נסוג וסוטה מהדרך. חילוקי הדעות ביני לבין החבר צריכים להישאר. כל אחד נשאר בדעתו. הדבר החשוב לנו ביותר הוא להשיג חיבור. ואנחנו שמחים מכך שהבורא נתן לנו את ההזדמנות להיות יחד. אנחנו מחפשים בינינו את תכונת הבורא, שכוללת את שנינו בתוכה. שני הופכים בשלם אחד. אנחנו שומרים על השנאה, ומעליה בונים כיסוי של אהבה. אנחנו זקוקים לשתיהן. על כל פשעים תכסה אהבה. תכסה את השנאה, ולא תהרוס, ולא תהפוך אותה למשהו אחר. הפער בין השנאה והאהבה חייב להישאר, ואז הוא ישמור את החושך והאור.